מלון סופיה על שפת האגם המדהים הזה, אגם הכנרת. זהו מלון בוטיק שמשלב את העבר, את ההווה ואת העתיד. המלון הזה מבחינה טכנולוגית הוא המתקדם ביותר בארץ. אנחנו בחרנו את מערכת אקו-סטרקצ'ר הוטל של שניידר אלקטריק מסיבה אחת פשוטה, כשמה כן היא. היא מייצרת אקו-סיסטם ובקרה מירבית בכל המלון. המערכת הזאת יודעת להתממשק בקלות לכל מערכת מלונאית מוכרת. האורח מהרגע שעושה צ'ק-אין, הבקר, מדליק בתוך החדר תאורת וולקאם. עם טמפרטורה מאוד נוחה, עם מוזיקת רקע, האורח יודע מה להדליק באמצעות אותם אייקונים ששניידר סיפקה לנו. חוויית האורח יוצאת מן הכלל. יש לנו מערכת BMS משוכללת שבעצם מתפעלת את כל המערכות במלון, שאנחנו מסוגלים לקבל אינפוטים שמשמעותם כסף. עד היום אנחנו רואים שיש חסרון של 10% בצריכת האנרגיה ובערך 10% בכוח האדם בתחום טיפול המערכות והרזקה. הגענו בעצם למערכת המושלמת שאותה רצינו מלכתחילה. כל הליך שיתוף הפעולה בינינו לבין שניידר אלקטריק ואפקון בקרה היה יוצא מן הכלל. המערכת משלבת Eco-Structure Building Operation עם מערכת Guest Room Management System. מערכת ניהול מרכזית אחת, Eco-Structure Building Operation, בעצם שילוב של כל המערכות האלקטרומכניות בבניין למערכת אחת אחודה, זה פלטפורמה ייחודית בשוק הישראלי. שילוב בין המערכות בעצם יוצר למלון חיסכון באנרגיה, התייעלות אנרגטית. שיתוף פעולה עם שניידר אלקטריק נתמך על ידי הדרכות, תמיכה טכנית ושיתוף פעולה עם קהילות אקו-אקספרט בעולם. כשותף של אקו-אקספרט במטה מלון מאפשר לנו צמיחה נוספת בתחום הזה. אנחנו עם שניידר אלקטריק בונים את בנייני העתיד.